הסביבה הקרובה שלך, הם לא רוצים שתסכן את עצמך, הם שותקים בעניין. כי הם לא רוצים לדחוף אותי לשם, הם לא רוצים לעצור אותי. זה עושה לך באמת מבחן אמיתי, שאתה פשוט עובר את הדרך הזאת לבד, ועושה לך מבחן של רצינות שכמה באמת אתה מוכן לתת למישהו שאתה לא מכיר. אני חושב שכן, זה רואי. לפי הגובה. כן, כן, זה רואי. יש מצוק. כן. שלום רואי. שלום. אילן. בסדר גמור. שלום אלי. אני אילן. אתה? אני אילן. אילן לוי. אני תורם לרואי. זה אתה. אה, זה אתה? אין לי מה... בבקשה, חיבור. בבקשה. תודה. תודה. חיפשתי לתת למישהו שיעשה עם זה חיים, ואתה נראה לי שישהו שתעשו עם זה חיים. אתה עושה ניתוח, אתה טוען קנייה, זה עובר לאחד לחמש מאות. זה כאילו עולה פי שש. יכולת ההדחקה שלי נשברת. נמוד. בסדר? כי עד עכשיו הדחקתי. את הסיפור הזה. כי חשבתי שזה לא הגיע. איכשהו כל בדיקה קיבלתי שמשהו יקרה. אני רואה טוב, תחשבי, אם לא יש בעיה בכליה, אז אני נותן לו את שלי, ואז אם לי יש, אז היא נותנת לי את שלה, ואם לא יש, אז... למה? לפי הגיל, לפי הגיל. יום שאתם תבואו לניתוח, תבואו לקליקה לניתוח, ואני תארתי שגם הוא מתרגש, הוא מפחד להתאכזר יותר לעצמי, כי בפעם אחת הוא היה קרוב לתרומה והתבטלה. ויש חשש שהכליה לא תיקלט. גם אם זה יעבוד וגם אם לא, אני מקווה מאוד שזה יעבוד, אבל זה... זה יביא לך רק טוב. ונראה לי לראות אותך ככה גם נותן וגם משפיע כל כך הרבה על החיים של מישהו אחר, ואם עכשיו אתה כבר בשבילי סופרסטאר, אז לא יודע מה זה יעשה ממך. אני... זה מפחיד אותי. אני מרגישה שזה באמת משהו קיצוני. אבל יש לזה הרבה מאוד פרמטרים חיוביים שאני מנסה להתרכז בהם. איך יכול להיות שהוא בוחר משפחה אחרת על פנינו? שהוא דואג למשפחה אחרת ולא... שכאילו, אני זוכר ממש כאילו כעסתי על זה שחשבתי, אתה מסכן את הבריאות שלך בשביל בן אדם שאתה אולי לא מכיר, אבל ככה אחרי שעשית גם את ההרצאה על זה, והבנתי באמת מה באמת עומד מאחורי זה, והסברת לי קצת יותר טוב. אני חושב על משפחה של רועי, המצומצמת והמורחבת שפתאום מגלה שהעולם יכול להיות מקום טוב, שיש בו אנשים שמוכנים לתת מעצמם. אז גם אצלם יש כזאת מין איזשהו שינוי פילטר על העולם שסו-קולד פגע בהם, ופתאום יש משהו טוב שכן קורה, אולי יש כן תקווה. אני חושב שעוד חודשיים, שלושה, אנחנו נסתכל אחורה על מה שעברנו ביחד, אנחנו נעבור את זה ביחד. אני חושב שאנחנו נחייך ונסתכל על זה בסיפוק. תשעה חודשים, אז זה כמו כמעט לידה, כל הכיף הזה. אני יכול להגיד לך שמעגלים שלמים שאני מחובר אליהם בלא מעט מקומות, נפעמים, מעריכים, מכבדים, נחשפו פעם ראשונה ליכולת הנתינה המיוחדת הזאת. ואני חושב שחצי מההישג כבר הושג. אני חושב שדוגמה אישית היא אם כל ההרצאות ואם כל הסיפורים. אם אתה רוצה שמישהו יעשה, אתה רוצה שאנשים יעשו דברים, תתן דוגמה אישית. במיוחד בימינו, אני חושב. אנחנו מאותו צד. הייתה לי זכות וטו. לא השתמשתי בה. זו אחריות כבדה. סטטיסטית, חד משמעית, שהשתלת כליה מאריכה חיים. אורך החיים בדיאליזה לא דומה או לא שווה לאורך החיים אחר השתלת כליה. רוב השתלות הכליה מהחי במדינת ישראל זה השתלות כליה מתורם אלטרואיסטי.
זה דבר נפלא, מדהים, אין תקדים עולמי בסדר גודל כזה. ומי שאחראי לזה בראש ובראשונה במדינת ישראל, זה הרב הבר עם הפרויקט של מתנת חיים, של עמותת מתנת חיים, שהוא פרויקט אחד היפים והתיאורים לפי דעתי במדינת ישראל. נפלנו אנחנו עם כל כך הרבה התאמות בתוך המשפחה. אני עשיתי קיצור קיבה לפני שנה. אז לא יכולתי מרוב אובר משקל. אמא שלי אחרי פעמיים סרטן, אז בגלל כימותרפיה עשו. אבא שלי היה מבוגר, בהגדרה מבוגר מדי, ונפטר מדום לב לפני חצי שנה. שני אחים. אנחנו שני אחים. ואתה כמו שליח, באמת, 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 זה כל כך לא מובן מאליו. נתת לשמיים. אני רוצה לדעת שהלקטוב שהכי הלך לעבר. היי! מה שלומך? אהלן. אני בסדר, מה שלומך? כן, אני מקווה. סליחה, אתה מרגיש. אני סבב, אתה? בסדר, סיימתי דיאליזה, אני מקווה האחרונה. אני מקווה, אמן. אמן, אמן. את הניתוח שלך כבר עברתי לפני שלושה שבועות. עשית משהו דומה? כן. נכון? שהוציאו, הורידו לך. הוציאו את הכליה, לי יצא 4 קילו. וואי, שווה. אני נולדתי 4 קילו. מה שצריך לקרות יקרה. שלם הוא תהליך מסיכונים ומחירים. אני חושב שהוא לא יודע כמה הוא יכול לגרום לאושר. שלום כבוד הרב. שלום אילן. שלום תשב, אל תקום, מה אתה שומע? וואו, וואו. החלק המצחיק הוא שאמרתי שיום יבוא ואני אבין מה עשיתי. למה אתה עוד לא מבין? אני לא, כאילו, אני חציפיתי ובניתי והרגשתי, אבל אני חושב שמחק הזמן שבאמת זה עובד, שבאמת אני רואה את ההשפעה על ה... סביבה שלי. זה כבר היום הוא בן אדם חדש. מה העניינים? לא אמרת לי שזה ככה כואב. באמת שאתה שואלת. לא רציתי לדעת. משהו. בסדר? לאט. באמת רק אני יכול להבין אותך. עובדת? עובדת. איזה כיף. הדבר היחיד שאמרתי שנראה אם יעבור גם זה ההומור ההומור של אילן. יחד עם הקיליה, לא? לא מרגיש טוב. גם לך. אילן, מתי אתה מחליט שאתה רוצה לתרום כליה? לפני שנה נקלה לידי חוברת של ארגון מתנת חיים, ופתאום אני רואה את היכולת של אדם לתת חלק מגופו, לחזור לשגרת חייו ולייצר חיים. הלקח הוא, אני חושב שאנשים רגילים עושים דברים בלתי רגילים, וזה מעשה בלתי רגיל. אני מאמין שלכל אחד מאיתנו יש או כליה פיזית או כליה וירטואלית שיכולה לתת למישהו אחר. לגרום לצד השני חיים ולייצר לעצמו עושר. ואני מרגיש בתהליך הזה, דרך מתנת חיים שעשיתי, שהשתילו לרועי כליה, אבל לי השתילו עושר. כל הכבוד למשפחת לוי! כל הכבוד! כל הכבוד! מתנת חיים, מיסודו של הרב הבר, זה משנה חיים.